סיימנו אתמול את פרק ג', אבל 2-3 נקודות קטנות שלא הספקנו לומר אתמול, כי לא רצינו לעכב את הרב. לא רצינו לעכב את הרב יותר מדי, אז קצת מיהרנו. רק נחזוק על הפסוק האחרון ונתחיל את פרק י"ד. אז פה אומר, ותחל דוד המלך לתת אליו שלום, כי ניחם על אמנון כי מת. אז אתמול, הפסוק האחרון של פרק י"ג, זה פרק י"ג, פסוק למתת. אז הפסוק אומר, ותחל דוד המלך לתת אליו שלום, כי ניחם על אמנון כי מת. אז אתמול אמרנו את פשט הפסוק, שזה גם לפי תרגום יונתן, אומר וחמדת נפשת דוד מלכה למיפק עליו שלום, הרי התנחם על אמנון הרמית. זאת אומרת, שנפשו של דוד כבר קלטה לצאת אל אבשלום. זאת אומרת שדוד כבר התגעגע לאבשלום אחרי ששלוש שנים דוד לא ראה אותו. ולמה? כי ניחם על אמנון כמעט. זה פשט פשט הפסוק, ככה רש"י אומר, ככה תרגום יונתן אומר, ככה רוב המפרשים אומרים. אבל אני חושב כן. שאמנון הרג אותו אבשלום. כן. גם מה? כי דוד המלך ששמע מה שעשה, הוא לא עשה לו כלום. לא עשה לו כלום, נכון. הוא העניש אותו. אם היה מעניש אותו, אז הקדוש ברוך הוא, אתה ינער. איפה אנחנו למדים בזה? הרי אמרנו שכם, שאסור לדינה דבר כזה, הם דנו אותם למיטה. נכון. ורחקו את כל העיר בגלל דינה. נכון. אז דוד המלך היה צריך לעשות, תשמע, אחד ועוד אחד. שם בני יעקב הרגו את כל בני שכם בגלל שהוא בן של המלך, אז לא מגיע לעונש? בגלל שלא העניש אותו, אז שלום, אבל הקדוש ברוך הוא הביא לבית. אז בתוך ביתו הרגו אותו. אז מה הרווחת מזה? לא העניש אותו, כמו שכתוב על אדון יהו. מימיו לא העניש אותו. מה זה מה? מה, לא היה אף פעם לא משהו להגיד על אדון יהו, על שטויות שהוא עושה או לא עושה? כתוב ספר, יוסי. כתוב. הרי אדוני הלך, בלי לשאול את דוד, הלך מלך עצמו. תגיד משהו, תגיד, מה אתה, מה, איפה כתוב שבני, איפה שבני המלך, אתה לא יגמור, איפה בני המלך כתוב שפטורים, כן, כן, כן. עכשיו תעני, אנחנו דיברנו על זה כבר בזמנו, שאלנו, לא, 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 דיברנו בזמנו, אמרנו למה דוד לא אמר לאמנון כלום, אולי הרב לא היה פה, שאלנו למה דוד לא אמר לאמנון כלום, מה, עשה כזה דבר? אז אמרנו תשובה אחת, בגלל שזה היה בלי עדים והתראה. לא היה פה דבר, לא היה דבר שאפשר לעשות. אל תערוג אותו. כן. אבל תביא משהו תעשה. משהו תעשה. מה יעשה? יתלה אותו בכיכר העיר? מה יעשה לו? מה? איזה עונש ייתן לו? איזה עונש ייתן לו? מה? יוריד לו את היד? לא יוריד לו את היד. יוריד לו... בבית סוהר. איך עשה, איך הוא שם את הבן שלו? לא, הוא מדבר על אמנון. הוא עכשיו מדבר על אמנון, הוא שואל על השורש, הוא לא הולך על התוצאה, הוא הולך על השורש, הוא צודק. אבל אמרנו שקודם כל, בגלל שזה היה בלי עדים והתראה, לכן דוד לא יכול לעשות לו כלום. אפילו מלכות לא יכולה להלכות אותו, כי לא היה פה עדים והתראה. דבר שני, דוד אמר, אם אני אגיד לאמנון משהו, הוא מה יגיד לי? עד שאתה אומר לי, טול קסם בין שיניך, טול קורם בין עיניך, אתה בעצמך היית עם בת שבע. בסדר, לא משנה. כן, אבל... אבל ברגע שהוא נותן לו פתח לבוא ולהגיד לו כזה דבר, אז מה הוא יעשה? הוא יעבור על לפני עבר לתת מכשול. הוא בא, מכשיל אותו, הוא יבוא ויציח בו האשמות, זה מקלה אביו ואמו, יתחיל לדבר איתו לא יפה, וכשם שמצווה לומר דבר הנשמע, כך מצווה שלא לומר דבר שלא נשמע. רק מה, דוד לא שתק לגמרי על כל הסיפור הזה, הוא עשה משהו, מה הוא עשה? גזרו הוא בדינו על האיחוד. וכך הראה, וכך הראה לו שהדבר הזה, מה? מה, אבל לפני זה לא היה, בדיוק אחרי שהוא עשה את זה קרה. כן, בסדר, לא מספיק. אם היה עושה משהו, אני מקווה שהוא היה מרחם עליו, לא, לא. על דוד נגזרה גזרה, אמר את הכבשה ישלם ארבעתיים.
זה דוד כבר גזר בזה. כן, בסדר. בסדר. אז בסדר, אז אמנון, כיוון שעשה את הדבר הזה, אז נתגלגל החובה על ידו. היה יכול למות מישהו אחר, בסדר. כיוון שהוא עשה את המעשה הזה, אז הוא שילם. טוב. לא יכל להעניש, לא יכל להעניש, כי שוב, אמרנו, היו פה עדים והתראה, וגם היה נכנס בו בחזרה, לא הייתה תועלת. אתם צריכים היה עדים והתראה? מה? אתם צריכים היה שמשהו עושים לדינה היה עדים והתראה? לכן יעקב אמר להם, אחרתם אותי ולהבישני, הוא לא אהב את זה. הוא לא אהב את זה, אה? זה לא שהוא אמר להם, חזקים וברוכים, נעשה לכם מי שבח בפתיחת ההיכל, לא. למה הוא אמר אחרתם אותי? לכאורה. הם עשו טוב, הם נקמו את נקמת אחותם. אבל יעקב אמר, תשמעו, אתם היום הוצאתם את מה שיש לכם, מחר יבואו אלה, יאספו את כל החבר'ה מסביב, ויתנו לי אחד למעלה ושבע למטה. מי שיראה במעם לא עז בספר הישר, מספר שמה שהיו כמה וכמה מלחמות מהסיפור הזה. הסתכלו בסוף פרשת ויצא, זה מי שקשה לו להירדם בלילה ואין לו מה לעשות, יכול לקרוא את זה, מאוד מרתק. מאוד מרתק שם. משום מה, אלפי, אלפי, מאות אלפי אנשים שבאו להילחם עם 11 בניו של יעקב ועוד איזה כמה עשרות עבדים וזהו, זה הכל. היו ניצחונות גדולים. טוב, אבל זה לא היה הדבר שיעקב רצה אותו. בסדר, זה... אנחנו תמיד אומרים, בכביש אל תהיה צודק, תהיה חכם, נכון? לפעמים עם הצדק אדם יכול להיכנס באיזה קיר, ואחר כך כבר יחפרו לו קבר. בסדר, אז היה פה דבר לא נכון, אבל דוד נכנס לזה. צריך לזכור שאמנון הוא לא היה ילד קטן, כן? אמרנו אתמול שאמנון היה בסביבות גיל 30. בין 23 ל-30, זה לא ילד קטן, זה לא ילד שלך שתבוא בגיל 15 או 13 ותגיד לו, מה עשית ככה וככה? יותר מזה, הרי חז"ל אומרים שהאדם אסור ללקות את בנו הגדול. שמה? שמה יחזיר לו. איך יחזיר לו? בסדר. בקיצור, אבל היה פה פלונטר רציני. דוד לא זה. בסדר, זה... טוב. מי? אבשלום? אז שוב, אין פה גיל ממש, אין פה ממש גיל, אבל אמרנו שאמנון נהרג בין 23 ל-30, זאת אומרת, אמנון ואבשלום נולדו כשדוד היה מלך בחברון. מהסיפור של דוד עד הסיפור הזה עברו 30 שנה. דוד מלך בגיל 30, הסיפור הזה קרה כשדוד היה בגיל 60. אבשלום נהרג כשדוד היה בגיל 65. יש פה 3 שנים שהוא ברח אחרי זה מדוד, ועוד שנתיים אחרי זה שהוא חזר בחזרה ולא התראה איתו, ואחר כך הוא עשה את המרד. בגיל 65, כשדוד היה בגיל 65, אבשלום נהרג. בגיל כמה היה בדיוק? שוב, לא ברור, אבל לא יותר מ-35. במקרה הכי, אם ניתן לו הכי הרבה, אם נאמר שאבשלום נולד בשנה הראשונה שדוד מלך בחברון, כן? ביחד עם אמנון, רק מאותה, מאישה אחרת. והוא נראה כשדוד היה בגיל 75, אז הכי הרבה הוא היה בגיל 35, לא יותר. אז הכל הזמן אבשלום היה בגיל 35. שלמה המלך נולד מדוד כשדוד היה בגיל 58. זה כבר תקופה יותר מאוחרת. עוד בנים היו לו אחר כך, חלקם נשארו, חלקם מתו. שלמה היה בן 12 במות. שלמה היה בן 12 כשדוד נפטר. אבל אלה שהיו מחברון היו יותר מבוגרים קצת. אבל רובה, אבל לפחות 3 מהם מתו, כן? גם אמנון, גם אבשלום, גם אדוניה במלכים. בניה הורג את אדוניה. אז הסבר אחד שנפשו של דוד קלטה לאבשלום, ולמה? כי ניחם על מותו של אמנון. אמר, טוב, אמנון מת, עברו כבר 3 שנים, טוב, די, כמה יתאבל על אמנון כל החיים? אי אפשר. זה הסבר אחד. הסבר שני של הרד"ק. הרד"ק אומר בשם אבן עזרא, שמה זה ותחל? מה זה בתיכל לשון נקבה? אומר שאו אשתו של דוד, אומר, אשתו של דוד, כן, מעכה, היא רצתה שאבשלום יחזור. כי זה הבן שלה. התגעגעה אליו, 3 שנים לא ראתה אותו. זאת אומרת, אנחנו מסתכלים על דוד שכאילו, הוא היה לו בעיה עם אבשלום, אבל הייתה לו גם אמא,
בסדר, דוד יש לו כעס עליו שלום, אבל האמא זאת אמא. מבחינתה לא מעניין אותה מה שקרה לאמנון, מבחינתה עכשיו הבן שלה נמצא במרחק. מה גם שהבת שלה כבר חטפה מכה אחת, ועכשיו מכה שנייה שעכשיו הבן שלה רחוק ממנה. ואז אומר אבן עזרא שהיא ותחל אשת דוד, שכאילו היא רצתה שאבשלום יחזור, עד שמרוב הלחץ שהיא לחצה על דוד, כבר דוד רצה לשלוח אל מישהו, מישהו שיביא אותו בחזרה. זה אומר לצאת אל אבשלום, זאת אומרת שהיא רצתה שמישהו יבוא ויחזיר אותו. למה? כיוון שהתנחם על מות אמנון, אברבנאל והמלבי מביאים את ספר האפודי. ספר האפודי זה היה אחד שהיה בערך לפני 600 שנה. קראו אותו רבי פרופט דורן. והוא היה חי בספרד. היה תקופה שהיו ככה אנוסים, והוא היה כזה גם אנוס, אבל גם היה הלך לפי התורה. קיצור, היה משהו ככה בין לבין. הם אומרים שהוא מפרש שדוד, זה פירוש שמביאים אותו ולא כל כך הבנתי אותו. פירוש יפה, אבל יש לי בו איזה בעיה קטנה. הוא אומר שבכל השנים האלה דוד רצה לנקום מאבשלום. ומה שקרה זה שאו האימא של אבשלום, או תמר אחותו, או תמר ביתו, היו לו גם אחות שקראו לה תמר וגם בת שקראו לה תמר, אחת מהם ניסו כל הזמן לעצור אותו שלא יעשה לאבשלום כלום. ואומר, אחרי שכבר הם ראו שהוא נרגע, שהוא כבר קיבל תנחומים על אמנון, אז אומר, ותחל, ותחל, מי זה ותחל? אחת מאלה, או אשתו של דוד, או הבת של אבשלום, או אחות של אבשלום, אז הם קלעו, כביכול קלעו את דוד המלך מלצאת אל אבשלום, שלא רצו שיבוא ויעשה לו משהו. למה? כי ניחם על אמנון כמעט. עכשיו, הפירוש, פירוש יפה, רק מה שאני לא הבנתי בו, זה שאם כבר אמנון כבר הוא רגוע ממנו, אז מה הם צריכים לעצור אותו שלא ילחם באבשלום? אבל גם שלוש שנים. כן, ברגע שהוא עדיין נמצא בכעס על אבשלום, אז צריכים לעצור אותו. שלא יעשה משהו, אבל אחרי שכבר נרגע, אז מה, עכשיו צריכים לעצור אותו שלא יעשה משהו לאבשלום? לא כל כך הבנתי את הפירוש הזה, למרות ששניהם אומרים שזה פירוש יפה מאוד, אני לא צריך כל כך להבין את זה. יש הסבר נוסף באברבנאל שאומר שדוד מנע את עבדיו מלרדוף אחרי אבשלום, כיוון שהוא ניחם על אמנון. זאת אומרת, מה שאומר, ותחל דוד המלך, זה דומה לאפודי שאומר ותיחל זה ותיחלה, אבל דוד המלך הכוונה הוא קלה את העבדים שלו מלצאת אל אבשלום ולעשות לו משהו. למה? כי ניחם עליו שהאמנון כמעט. זאת אומרת, אחרי ש... זה פירוש, כן, זה פירוש שנראה לי יותר מקובל, שאחרי שדוד כבר נרגע מאמנון, אז היו כאלה שרצו להתנקם אבשלום, אז הוא קלה אותם מלצאת ואמר להם תעזבו, כבר די, הסיפור נגמר. חבל, אי אפשר להחזיר את הגלילה החומנית, ולא צריך להתחיל את הכל מההתחלה. ראיתי בעל הטורים יפה שאומר שבשתי מקומות בתנ״ך מוזכרת המילה ותחל. אחד אצלנו, שכתוב ותחל דוד, בראשית. והשני בבראשית, ותחל להשקוטו. אומר מה? אומר שלמה דוד קילה, כן, למה דוד כבר לא רצה לרדוף אחרי אבשלום? כי שתה כוס תנחומים. על אמנון. זאת אומרת, ותחל להשקוטו, שתה כוס תנחומי על אמנון, ולכן כבר אומר, ותחל דוד, כבר לא רוצה לרדוף אחרי אבשלום. טוב, זה פירוש יפה של הבעל הטורים, שהוא קושר את שני המקומות האלה בצורה הזאת. טוב, פרק י' ד'. וידע יואב בן צרויה כי לב המלך על אבשלום. כן, מה זה וידע? אז פשט הדברים, שלפי מה שהסברנו, שדוד רצה ללכת אליו, להחזיר אותו, אז יואב ידע שבאמת דוד רוצה להחזיר אותו, רק הוא פחד לבוא ולדבר איתו בעצמו, שלא יגיד לו, מה אתה מתערב לי בעניינים המשפחתיים שלי? אתה לא אמור לתת לי חוות דעת, מה לעשות, מה לא לעשות. אז יואב מצד אחד ראה שכן דוד רוצה להחזיר אותו, מצד שני דוד לא עושה שום דבר, ואם הוא יגיד משהו, אז הוא יתעצבן עליו, אז הוא פחד, לכן לא אמר כלום. רק אברבנאל והמלבים שאומרים שכל הזמן היה פה עניין של שדוד רצה לנקום באבשלום ועצרו אותו,
אז הוא אומר, אז הם מסבירים שמת הלב המלך עליו שלום, שכעס עליו, שכעס עליו, וכיוון שדוד ידע סליחה, כיוון שיואב ידע שאבשלום, כיוון שיואב ידע שדוד כועס על אבשלום, אז הוא פחד להגיד בוא תחזיר אותו, כי אם יגיד לו בוא תחזיר אותו, אז את העצבים שיש לו על אבשלום, הוא יכול להיות שהוא יוציא על יואב, ויכול להיות שזאת הפעם האחרונה שיואב ידבר איתו. יואב זה היה בן אחותו, נכון? נכון, כן. אז יואב בן צרויה, כן. אז אנחנו גם נראה בהמשך שגם כשדוד מחזיר את אבשלום, אז מה דוד אומר? אומר, ויאמר המלך יסוב אל ביתו, ופניי לא יראה. זאת אומרת, יחזור, לא יעשו לו כלום, אבל מבחינתי הוא לא רוצה שהוא ייכנס למחיצה שלי, לא רוצה שהוא יתקרב אליי. אז רואים פה שלכאורה, כמו שהברבנאל והמלווים אומרים, שבאמת היה לו לב המלך עליו שלום, לא לטובה, אלא לרעה. רק יש עוד פירוש שרוצה ככה ליישב את שני הפירושים, לכאן ולכאן, שאצל דוד בליבו היו שתי רגשות בערבוביה. היה לו מצד אחד רגש של רחמים על אבשלום, שהרבה הרבה זמן לא ראה אותו, אז אולי צריך להעביר לו ולגמור, לפתוח דף חדש. והיה לו עוד רגש שאמר שצריך לתת לו עונש. מה זה שעושה כזה דבר? הרי מאז שהיו מלכים אצל בני ישראל, כן? לא מדבר על השופטים בזמן אבי מלך של בן גדעון, שהרג את כל האחים שלו כי הוא הצסרה. אבל לא ראינו מעולם עד התקופה הזאת שאחד מהבנים של המלך הרג בן שני. זה הדבר שלא היה לו תקדים. גם לא היה דבר כזה שאחד התעסק עם הבת של המלך. כאילו, היו פה כמה תקדימים אצל דוד שלא קראו לפני זה. אז לפי הפירוש הזה, היו גם את הרגש של הרחמים והחנינה, וגם את הרגש לתת לו עונש, כדי שיבין שאי אפשר שכל אחד יעשה ככל העולה על רוחו, וזה יישאר בלי תמורה. ולכן אומר, כיוון שדוד המלך היה נתון בסערת רגשות, היה נמצא בקונפליקט, לא ידע מה לעשות, להחזיר אותו או להעניש אותו, אז זה אומר, וידע יואב בן צרויה כי לב המלך עליו שלום, זאת אומרת, הוא ידע שדוד נמצא פה באיזה סבך, וצריך שיהיה פה מישהו נוסף שיעזור לו לצאת מהסבך הזה, כי אין חבוש מתיר את עצמו מבית האסורים, ויואב הוא קרוב מדי לדוד, כדי שהוא יבוא ויגיד לו מה לעשות. לפעמים ברגע שבא אדם שנמצא מבחוץ, אז יש לו מבט אובייקטיבי על התמונה. לפעמים כשאדם רוצה לעשות איזה משהו, כשהוא נמצא בתוך העניין, הוא חושב שכך צריך לעשות והכל. למה? כי הוא, יש לו את הנגיעה העצמית שלו. אז הוא לא חושב אם יכול לקרות איזה דבר לא טוב מזה, או שיכול להיות שמשהו בתוכנית ישתבש. מבחינתו זה נראה מצוין. ברגע שהוא לוקח מישהו מבחוץ, מישהו שהוא אין לו אינטרס לכאן או לכאן, הוא מציג בפניו את כל התמונה, הוא אומר לו, מה אתה אומר על הדבר הזה והזה? מה היתרונות, מה החסרונות? הוא מסתכל, אומר לו, שמע, מצד אחד, אם תעשה כך וכך טוב, מצד שני, יכולה להתערב בעיה כזאת כזאת, מצד שלישי, ייתכן שהתועלת רבה על הנזק, מצד רביעי, ייתכן שהנזק על הזה, הוא מציג לו את כל הנתונים, ואז פתאום העיניים שלו נפקחות לראות שיכול להיות שאולי באמת הדבר הזה שהוא רוצה לעשות זה לא באמת דבר הכי טוב, או שבאמת זה דבר טוב, רק יכולות להיות בעיות, והם יושבים ביחד ומחפשים פתרונות לבעיות, ומוצאים את הפתרונות, ואז עושים את אותו דבר ויוצאים לדרך. אז לכן יואב לא יכל להסתמך על עצמו, כי הוא כביכול נוגע בדבר, כי הוא דואג לדוד ולאבשלום, לכן אמר, אני אביא מישהו אחר, שיבוא וינסה פה למצוא מסילות לליבו של דוד, לעורר דרגש הרחמים, שאבשלום יוכל לחזור בחזרה ולא יעונה לו כל דבר רע. וישלח יואב תקוע, ויקח משם אישה חכמה, ויאמר אליה, התאבלינה, ולבשינה בגדי אבל, ואל תסוכי שמן, להעיד כי אישה זה ימים רבים מתאבלת על מת.
אז יואב הלך לתקוע. למה לתקוע? אומר פה הרד"ק, הוא בשם חז"ל, מסכת מנחות, דף פ"ה, אומר, מה יש לי לתקוע? אמר רבי יואב נתן, מתוך שרגילים בשמן, חוכמה מצויה בהם. והייתה העיר, העיר בת זיתי שמן. וכן אמרו, תקוע אלפא לשמן. כן? במסכת מנחות, שמה, יש שם פרק שמדבר על הנסחים ועל המנחות. אז שמה מוזכר המקומות שהיו הכי טובים להביא מהם קמח למנחות, סולת למנחות, וגם שמן, ויין לנסחים. אז שמה נאמר במסכת מנחות, תקוע אלפא לשמן. זאת אומרת, היו, כביכול, היו אז באותיות יווניות, האלפא, הבטא, הגמלא, אבל סוג א' של השמן, המקום הכי טוב בארץ להביא ממנו שמן, זה היה בתקוע. אחר כך היו מקומות נוספים, וגם בשמן עצמו, אז שם מסבירים שם איך היו עושים את השמן, היו שמים אותו בהתחלה, לוקחים את הזיתים שנמצאים בצמרת של האילן, ואותם היו שמים בבית הבד, ובלי לטחון אותם עם קורה ואבנים וכאלה, ויוצא טיפה ראשונה, ואחר כך, אחר כך בקורה ובאבנים, ואחר כך בתוך הסם. בקיצור, היו כמה וכמה... כמה וכמה תהליכים. טוב, טוב, טוב. אז אומר, תקוע הייתה אלפא לשמן, תקוע הייתה המקום המובחר בארץ ישראל, שממנו היו מביאים שמן זית להדליק את המנורה, ואחר כך, בטיפות הבאות, בכבישה השנייה והכבישה השלישית, היו משתמשים למנחות, אבל... אבל... אז זהו, אז יש מחלוקת בין המפרשים אם תקוע הייתה שייכת לשבט אשר או לשבט בנימין. לפי הרד"ק זה היה שייך לשבט אשר, כי כתוב אצל אשר וטובל בשמן רגלו, ושבט אשר קיבל נחלה נראה לי במישור החוף או משהו כזה. כן, מישור, אני חושב מישור החוף, לא? משהו כזה. מה? אז זהו, אברבנאל אומר שתקוע זה יד ירושלים, בשבט של בנימין, נחלה של בנימין. אומר שתקוע הייתה יושבת בהר. השאלה אם תקוע של היום זה תקוע של אז? אומרים שכן, טוב. אבל זה קרוב סמוך לירושלים. זהו, אז לפי... תקוע גם בצפון אומרים. יפה, אז הנה. אז יפה, אז אמרנו שיש מחלוקת בין הרד"ק לאברבנאל. האם תקוע שמדובר פה זה תקוע שבאשר או תקוע שבבנימין? לפי הרד"ק זה תקוע באשר, שאומר וטובל בשמן רגלו. סיפור ידוע עם אותו אדם שבא מלודקיה. ורצה שמן, ואמרו לו, הולך לירושלים, אחר כך הוא הולך לצור, אחר כך הוא הולך לגוש חלב, הגיע לגוש חלב, ראה שם מישהו, מסכל את האבנים, אמר, עבדו עליי, זה מסכל את האבנים בעצמו, אם הוא כזה עשיר, מה הוא מסכל בעצמו? אמר לו, יש לך שמן למכור? אמר לו, בוא אליי הביתה, מדד לו את כל החמורים שבארץ ישראל היה צריך בשביל לקחת את כל הזה, ועוד היה חייב לו גם אחר כך עוד סכום. כן, עליו נאמר, יש מתעשר בין כל, מתרושש מאוד רב. היה נראה כמו אחד שהוא כזה דלפון, אבל היה... היה לו מלא מלא כסף. כן, כן. רק שהוא ראה אותו מסכל את הזיתים, את האבנים בעצמו בקרם של הזיתים, הוא חשב שהוא עני ואביון, אם הוא כזה עשיר, שיהיה משרתים שעשו את זה. אבל זה עשה את עצמו כאילו שהוא עני כדי שלא עין הרע, אני יודע מה, שגם לא הסתפק במה שיש לו, לא חיפש ללכת בגדולות ובנפלאות, כן? יש אנשים שאין להם שום דבר, לובשים חליפה אחת, והחליפה הזאת נראים כאילו שהם יושבים על מיליונים, אבל כולו מלא חובות, מכף רגל ועד ראש, אין בו מתום. יש אדם שנראה כמו פלאח, ותראה אותו, תחשוב שהוא יצא מאיזה מזבלה, אבל יכול לשבת עם הכסף שלו ולעטוף את מי שנמצא ממולו עד שלא ימצאו אותו. אם ישים את כל הכסף ממולו, הוא ישחק, יתחבא מאחורה, לא ימצאו אותו לעולם. אנחנו פעם היינו בכותל, הלכנו ללוות את זה כל המשפחה שבא לנו בשבת,
אז הוא בא, בא אלינו לשבת, ככה סעודת שבת באה, אחר כך הוא היה לומד שם בעיר העתיקה, אז אנחנו היינו גרים בשוק, אז אמרנו, טוב, נלווה אותו בחזרה, אז ליווינו אותו עד לעיר העתיקה, אז אמרנו, הוא כבר קרוב משפחה שלנו. אז אמרנו, אם אנחנו כבר הגענו לעיר העתיקה, אז אז נלך לכותל, נעשה שם תפילת מנחה. טוב, זה הפעם ראשונה שעשינו מנחה בכותל בשבת, ובדרך כלל אף פעם לא עשינו כזה דבר. והגיעה קריאת התורה, ועלי תיכהן, אחר כך היה שם איזה מישהו עם קסקט. הוא אומר לי, הוא אל לוי, הוא אומר, אני יכול לקרוא בעצמי, הוא אומר, בסדר, תקרא. אמרו, יעמוד, יעמוד פלוני ופלוני, וזה, וקרה. אני שומע את הצליל של הקול שלו, היה נראה לי שזה אחד הפייטנים המוכרים, לא נאמר את השם שלו פה, אני לא, לא אומרים שמות בדרך כלל. ואחר כך שאלתי את החברותא שלי, אמרתי לו, תגיד לי, את זה ראיתי אחד ככה עם קסקט, נראה כזה, כאילו, כן, דרוויש כזה, אין לו שקל הנשמה. תגיד לי, יכול להיות שזה פלוני? הוא אומר לי, כן, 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 מסתבר. הוא אומר לי, הוא הולך ככה כמו פלאח, אבל הוא פייטן מאוד מוכר, אתם מכירים אותו כולכם. אבל לא נגיד את השם שלו פה, מי שרוצה, נגיד לו אחר כך את השם שלו בצד. אבל נראה כמו אחד שזה, ככה, בכללי, כשהוא הולך להופעות, אז הוא מחויית, מעונה והכל וזה ככה. בא בשבת להתפלל בכותל, קסקט אחד כזה מסכן, כמו אחד שאין לו שקל הנשמה, אבל הוא מעניין. מה? לא, לא לוי, לא זה, לא זה שני, לא, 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 חרדי, חרדי. אחד אחר, לא, לא זה, לא זה. לא, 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 לא. לא, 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 אחד תימני, תימני, זהו. אמרתי, תימני, אתם כבר יודעים למי אני מתכוון. טוב, אחד מהשורה הראשונה. לא, לא, לוי, לוי. אתם מכירים אותו כולכם. טוב. אמר, לא. אז הוא בא לשם ככה כמו זה, ראיתי את הפרצוף שלו, ראיתי זה מוכר, הצליל של הכל גם כן, אמרתי, אבל טוב, בסדר, אמר, טוב, אני לא אמרתי. אז טוב, אז הוא לקח אישה מתקועה, הברבנל אומר למה לקח מתקועה, כיוון שיושבי הערים הם גיבורים וחכמים ואמיצי לב, אז הוא ידע שהיא תוכל לספר לו סיפור יפה. מה? לפי מה הוא בחר אותה? שהיא הייתה מפורסמת בחוכמה? כנראה. כתוב אישה חכמה, אז כנראה שהייתה ידועה שיש לי חוכמה. יש אנשים שהם ידועים, שבאים אצלם, מבקשים מהם עצות וכאלה. רבנים, יש הרבה רבנים, כן? אבל יש רבנים שכולם באים אליהם בשביל עצה ותושייה. יש כאלה שבאים אליהם בשביל שאלות שאלות בהלכה. יש כאלה בשביל ברכות. יש כל מיני. אז היא כנראה, אם היא מוזכרת בנביא שהייתה אישה חכמה, אז כנראה שהיא הייתה ידועה במקום שלה, רק שהיא הייתה גרה רחוק, וככה דוד לא הבין שיש פה ניסיון להגיע לאיזו מטרה, כן? אז הוא בא אליה, אז לפי אברבנאל אומר שבגלל שתקועה יושבת בהר, אז אלה חכמים, גיבורים, אמיצי לב, שהם צריכים ככה לדעת איך להתגונן מפני אנשים שבאים אליהם. אז מה אומר לה? ויאמר אליה, התאבלי נא ולפשי נא בגדי אבל, ואל תסוכי שמן, והיית כי אישה זה ימים רבים, מתאבלת על מת. אז הוא רצה שהיא תבוא אליו בצורה של אלמנה. אמר לה, קודם כל, שתספוד ותבכה, ככה תראה כל הזמן עצובה, דמעתה על לחייה, וגם אמר לה, תלבשי בגדי אבל, כמו שאת אלמנה, וגם אל תסוכי שמן, זאת אומרת, לא תתפחי את עצמך, אל תהיי ככה מטופחת ונראית ככה טוב, כאילו שאת הולכת לאיזה אירוע. וכשאדם ככה לא מקשט את עצמו ולא סך את עצמו וזה, אז הוא נראה כזה מלוכלך, מוזנח, אז ככה תראי שאת אבלה זמן רב. מה זה המטרה שלו? המטרה שלו הייתה שהיא תבוא ותספר איזה סיפור לדוד המלך, ודוד המלך, מתוך הסיפור הזה, היא תגיע לאבשלום, ואז היא ככה... מה? בשביל להחזיר אותו. בשביל להחזיר אותו. להחזיר אותו. שלוש שנים אבשלום היה... שלוש שנים אבשלום היה נמצא מחוץ לארץ ישראל.
ויואב רצה לעשות לזה סוף. אמר, טוב, עד מתי יהיה ככה? אמנון נהרג, את אמנון אי אפשר להחזיר. אבשלום זה הבא בתור, כן? כנראה שכלאב נפטר בגיל צעיר. נכון, נכון, אבל אמר, טוב, די. עד כמה יחזיק? לעולם יחזיק ככה? זאת אומרת, אם הכעס היה מחזיר את אמנון, או שהיה מביא איזה פתרון טוב, אבל ברגע שעוברת תקופה מסוימת, הרי גזירה על המת שהשתכח מן הלב, נכון? הרי למה, למה, למה יצחק לא רצה להתנחם? למה יעקב לא רצה להתנחם? כי הוא לא מת. כי הוא לא מת, היה חי. ואימאן להתנחם. 22 שנה ככה, חיכה וחיכה וחיכה. עכשיו, גם יצחק, כתוב, ואיבק אותו אביב, יצחק בכה, לא התאבל. כי ידע שהוא חי, אבל יעקב, זה לא ידע. אז כן, הסתכלנו מהקוש, אבל הוא לא התנחם, למה? כי מת. די. גם היום, אדם, אפילו שאדם נפטר לו מישהו, כן? הוא לא יושב וחושב עליו 24 שעות ביממה. בהתחלה, כן. כן, אבל לא כל הזמן, זה כבר... כשהראש לא פנוי, ופתאום אז זה צץ לו, כן, אבל זה לא מלווה אותו ככה בלי הפסקה. להבדיל, היו, עד היום יש כאלה ילדי תימן שאומרים שההורים שלהם, ההורים שלהם אין להם נחמה, למה? אומרים, לא יראו קבר, לא אמרו כלום. פתאום היה בריא, פתאום למוחרת, מת. אתה מת, תביא תעודת פטירה, תביא קבר, תביא משהו, כלום, מת, זהו. ולא ידע איש את קבורתו עד היום הזה. עכשיו מתחילים לפתוח, כן, וגם פותחים מה רואים שם, רואים שלא היה ולא נברא. זה רק, כן, אה? עכשיו יכול להיות שכבר מת. יכול להיות שכבר מת, אני לא יודע. יכול להיות, מי שהיה אז תינוק, מי שהיה אז תינוק, אז היום הוא בגיל 70. כן, אבל חלק מהם הבריחו אותם לארצות הברית. נכון, נכון. כן. יש כאלה שעשו בדיקת DNA ופתאום ראו שהם... זה נמצא בארצות הברית, זה נמצא פה, ויש קשר. השם ירחם. אני קראתי עכשיו על איזה מישהי שנחטפה כשהייתה תינוקת, הייתה בת 3-4 חודשים, ו-50 שנה ההורים שלה לא ידעו איפה היא, והיא הייתה גרה כמה רחובות מהם. כמה רחובות באותה העיר, לא? גנגו אותו והיו שם. כן. עכשיו, לא, היא ברחה מהם באיזה שלב שהוא, כי היא הייתה מתעללת בזאת ש... זאת שחטפה אותה הייתה בייביסיטר שלה, כשהייתה בגיל 3-4 חודשים. חטפה אותה, כנראה שלא היו לה ילדים, אמרה, זאת תהיה לי. אבל הייתה מתעללת בה, בגיל 15, ברחה, עזבה את הבית. הלכה, הקימה לה בית, התחתנה, הכל וזה, וגרה כמה רחובות ליד ההורים שלה הביולוגים, ולא ידעו אלה מאלה. עכשיו, אלה כבר 50 שנה מתאבלים על הילדה שלהם. והיא יודעת שההורים שלה, יש לה הורים ורק חטפו אותה, ולא קשרו את הקצוות. מה שקרה שבסוף, אני הבנתי שעשו איזה בדיקת DNA, משהו, לא יודע איך, מה, למה, ובסוף התברר להם שהם בסך הכל מרחק של 20 דקות אחד מהשני. בחו שם, 50 שנה, אבא, אמא, והיא התחילו לבכות, וזה, איפה... כשלא מצאו את אחד האחים, כן. התייר. אין לי קשר. לא, לא יודע שמשפחה שלו גרה במושב אצלנו. וזהו, הוא נשאר לבד. לא התחבר. לא התחבר. לא התחבר. קשה. מה, אחרי 50 שנה גילו. כן. אבל יש אחד שלא גילו. טוב, זה... הוא יודע שהיה בית חולים, ובא למחרת המוצאים. אנחנו קוראים למור לאסירים צאו, לאשר בחושך יגלו. יבוא, המשיח... כן. כן. הייתי בשארם השייח. כן, וואו. שנת 70. וואו. זאת אומרת, לפני יותר מ-50 שנה, שני מילואימניקים נפגשו. כן. אחד קוראים לו פרידמן ואחד בוזי. איך? אחד בוזי, בוזי. מה זה? זה המשפחה של התימנים. תימני, אה. נולדו להם תאומים, לקחו אחד מהילדים. וואי. הם נפגשו שם, וגילו שהם אחים. אני לא רוצה להעריך מה היה בסוף. זהו, לפעמים כשנפגשים אז יש את ה... לפעמים כשצד אחד רוצה למצוא את הצד השני, אז ברגע שנפגשים אז נהיה חיבור. ברגע שאחד לא מעניין אותו, אז הוא מבחינתו כאילו עכשיו מה אתה, מי אתה בכלל, מה נכנסת לי לחיים? אני אורגינל אבל ליבוביץ'.
אני שאלו אותה, שאלתי פעם את אחותו, הוא עושה הרבה הייתי עם המפחל פעם. אז אמר לי לא, אמרו לי שימצאו אותו על יד הדלת, סג, מונח ליד הדלת. וואי וואי וואי. שמר לכם. לא חשבו, מצאו אותו. כן. טוב. בקיצור, אז... שמה? טוב. יש כאלה גם שהם משנים את השם משפחה בשביל שיקבלו את הילדים שלהם למוסדות. אני... היה לילדנו אחד שהיה... המשפחה שלו הייתה המשפחה של מרוקאי, פתאום שינה למשפחה אשכנזית. אבל לא תגיד אפילו שזה משהו דומה, בכלל, שם שונה לגמרי. כן, היה אחד בוזגלו, לפני 30 שנה, הלך ושינה את זה, חרדי. כן. שינה את זה לאיזה אשכנזי. כן. הילדים שלו היו דומים לאשכנזי. נראה אשכנזי, אז כן. כן. אנחנו צריכים לזכור דבר אחד, כולנו בני איש אחד אנחנו, ככה אמרו השבטים ליוסף. ואנחנו לא אמורים להיות אחד כמו השני. אנחנו אמורים להיות ביחד, כן? אנחנו אמורים להיות מאוחדים, לא אחידים. לא צריכים לאכול אותו דבר ולחשוב אותו דבר וללבוש אותו דבר ולהתנהג אותו דבר. צריכים לדעת שיש גם בצבא חיל כזה, חיל כזה, חיל כזה, חיל כזה. לא אומרים לחיל האחד תהיה החיל השני. לא אומרים לחיל הים תהיה חיל האוויר, לא. חיל הים יש לו את הייחודיות שלו, חיל האוויר יש לו את הייחודיות שלו, חיל מודיעין יש לו את הייחודיות שלו, וכל אחד ואחד יש לו את הייחודיות שלו, וכל החילות ביחד מרכיבים צבא אחד שמגן על העם והמולדת. אם חיל מודיעין יגיד, לא, מעכשיו אני מבטל את החיל מודיעין, אני אהיה חיל האוויר. אז מה יהיה עם המודיעין? מה יהיה? אם לא יהיה תותחנים, כן? יגידו יום אחד, אין תותחנים, זהו, רק חיל האוויר. מה יהיה עם התותחנים? כל חיל וחיל יש לו את הייחודיות שלו, 12 שבטים, ביחד עם ישראל. ברגע שהגיעו המצב הזה שפלגש בגבעה, כן? אז כמעט נכחד שבט בנימין, אמרו, מה יהיה? מה יהיה? שבט שלם יאבד? אז מה? אז יאבד, אז מה קרה? לא, אם שבט אחד יאבד, זה חסר אבן אחת בחושן. זה חסר חלק מעם ישראל. עם ישראל זה לא עם שלם. יעקב כל כך פחד שמישהו מהבנים שלו ימות בחייו. למה? כמו שהוא אמר לו, אם אחד מהבנים שלך ימות בחייך, אתה תראה גיהינום. לכן כשיוסף הוא חשב שהוא נהרג, אמר, כי ירד לבני יאבד שאולה. זאת אומרת, אי אפשר לבוא ולומר שזה יהיה כמו זה, או שלא צריך את זה. לא, אין, צריך את כולם. צריכים לדעת שיש עדות כאלה וכאלה וכאלה, יש מנהגים כאלה וכאלה וכאלה, הכל טוב. כולם אהובים, כולם ברורים, רק צריך שלא תהיה ביניהם שנאה בגלל השוני, שהשוני לא יבוא וייצור שנאה. ואז, אמרתי להם, אז בבית חולים, אמרתי, אז ויהי בשור מלך, מתי? בהתאסף ראש העם יחד שבטי ישראל. כשכולנו נהיה ביחד ולא נגיד זה אנשי שלומנו וזה לא אנשי שלומנו והוא ככה והוא ככה, אז זה זה. אבל מה? אנחנו כשטוב לנו אנחנו מתחילים לריב. כשיש לנו אויב משותף אז כולנו מתאחדים. מתי אנחנו נראה שכל היהודים הם ביחד? כשיש להם אויב אחר שרוצה להילחם בכולם. אבל כשטוב מתחילים לריב. זה ככה, הוא ככה, זה מקבל יותר, זה מקבל פחות, זה חייל חשבוני, זה לא חייל חשבוני. מה השטויות האלה? מה זה חייל חשבוני, לא חייל חשבוני? מה זה הדברים האלה? מה זה ההוא ככה, ההוא ככה? כולנו בני איש אחד אנחנו. בשביל זה הקדוש ברוך הוא גם מוריד את כולם לארץ מצרים. למה? שהיו מבזים את בני השפחות. אתם מבזים את בני השפחות, כל מיני עבדים? תירדו כולכם למצרים, תהיו כולכם עבדים, ואחר כך תצאו ממצרים ותהיו כולכם תנהגו כמו בני אדם. לא חבל. טוב, אז אמר לה, תתאבלי, תפשי, תלבשי בגדי אבל ואל תסוכי שמן. היית כי אישה זה ימים רבים מתאבלת על מת. אמר לה, שתיראה כמו אלמנה. לא אמר לה במפורש, תגידי שאת אלמנה, לא. כי לא להוציא... לא אמר לה, אמר לה, תראי כמו מתאבלת על מת, ושמח עליה שהיא תגיד כבר לדוד את מה שהיא צריכה להגיד. ובאת אל המלך ודיברת אליו כדבר הזה, וישם יואב את הדברים בפיה. אז הוא ביקש ממנה... כן, אמר לה מה להגיד, לפי אברבנאל אמר לה רק את הסיפור עם אבשלום ואמנון, ואמר לה שאת תקחי את הסיפור הזה, תבואי לדוד, תמשלי לו משל,
ומהמשל הזה דוד יבין שהוא צריך להחזיר את אבשלום. אבל המלבים אומר שלא, שיואב ישב איתה ועשה איתה שיעורי בית, ואמר לה בדיוק מה תגידי לו, מה הוא יגיד לך, מה תחזרי בחזרה, ונתן לה כאילו, עשה איתה הכנות, לא רק אמר לה, תשמעי ככה היה סיפור ותסתדרי, כי הוא פחד שדוד יגיד לה איזה משהו ואולי היא לא תדע מה להגיד, אז לכן הוא עשה איתה, היום קוראים לזה, עשה איתה סימולציה, עשה איתה כאילו דימוי, מה יהיה אם הוא יאמר ככה, מה תגידי לו, תגידי לו ככה, מה אם יגיד ככה, תגידי לו ככה. ישב איתה והכין איתה ממש את כל הפרטים, ככה ירד איתה לרזולוציות הקטנות. לפי הרד"ק אומר שהוא אמר לה את הדברים באופן כללי, נתן לה את המשל ככה מלמעלה. עכשיו, הוא לא יכל לצפות מראש מה דוד יגיד לה, אז לכן הוא שמח עליה בנקודה הזאת, שמה יקרה אם דוד יאמר כך או אחרת, היא כבר תדע מה לענות. הוא נתן לה את הרעיון הכללי. את הרעיון הכללי זה המשל והנמשל. עכשיו, מה יקרה אם דוד יאמר כך, מה יקרה אם דוד יגיד אחרת? על זה הוא שמח על החוכמה שלה, שהיא כבר תגיד מה, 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 מה לענות את דוד. את זה כבר הוא נתן לה. זאת אומרת, הוא נתן לה את הבסיס ואת השאר שמח עליה. ותומר, לא נמצא זבוב בבית המטבחיים. טוב. ותומר האישה התקועית אל המלך, ותיפול על פני הארצה, ותשתחו, ותומר הושיע המלך. אז פה, כתוב פה שהיא אמרה משהו למלך, אבל לא כתוב מה היא אמרה. רק כתוב שנפלה על פניה, והשתחוותה, ואמרה הושיע המלך. אז מה היה פה? אז פה אומר התרגום מנתן, מה זה ותומר? אומר שכאילו היא באה למלך. ככה אומר אברבנאל, שהכוונה שהיא לא אמרה משהו, אלא היא רק באה למלך, ולא אמרה לו כלום. רק אחר כך, אחרי שבאה למלך, אמרה לו הושיענה. לפי הרד"ק אומר, בהתחלה היא באה ליושבי העיר, אמרה להם, אני רוצה להיכנס למלך. אמרו לה, גברת, פה זה לא ככה כניסה חופשית, מי שירצה, מתי שירצה, יבוא ויכנס. זה צריך לקבוע מראש, לדעת מי את, מה את, יש לך עבר פלילי, מאין אתה בא, לאן אתה הולך, לפני מי אתה עתיד את זה מחשבון, זה לא ככה, ייכנס למלך כל אחד ואחד שירצה. אז אחרי שעברה את המשוכה של אנשי העיר, אז היא כבר באה למלך, ואומרת הושיעה המלך. זאת אומרת, אז בהתחלה, ותומר, האישה התקועית אל המלך, הכוונה, אני רוצה להגיע למלך. אמרו לגברת, זה לא הולך ככה, אחרי שניסתה והצליחה לעבור אותם, אז הגיעה למלך בעצמו. האפודי אומר שבהתחלה רק באה למלך ואמרה לו, שלום עליך המלך, או יחי המלך, ככה פתחה איתו בדברי נימוסין, ואחר כך אמרה את מה שהיא רוצה. אברבנאל אומר שזה המשך של הפסוק הקודם, שאחרי שהוא בא ואמר לה מה לעשות, אז היא באה בהתחלה, היא רק אמרה, מה היא אמרה? היא התחילה לצעוק. הצילו, הצילו וזה, אחרי שרצתה לעשות את זה כדי שלא יזרקו אותה החוצה, יגידו מה נכנסת ככה למלך, אחרי שכבר השאירו אותה ולא זרקו אותה, אז היא באה, כבר נפלה על פניה והשתחוותה ואמרה, הושיע המלך, אני רוצה שתעזור לי, רק אתה יכול לעזור לי, כי זה דבר שלא קשור לשופטים ודיינים, זה קשור אליך, אתה הערכאה העליונה, ורק אתה יכול לעזור לי בדבר הזה, כי יש לי פה דבר מסובך שאף אחד לא יכול לעזור לי. בכבוד הרב.